מחצית השקל לכפר על נפשותיכם. אנחנו נמצאים לפני פורים. רבותיי, אחד באדר משימים על השקלים. זכר למחצית השקל היום, המחיר שלו זה 33 שקלים. אני מבקש מכל מי ששומע אותי פה, וכל מי ששומע אותי דרך האינטרנט, דרך הוואטסאפ, לא יודע איך קוראים לזה, כל הדברים הללו, אז כל מי ששומע אותי, שידע שהוא יכול, רבותיי, כסף שאתה במילה נותן, לעזור לישיבה שלנו. רבותיי, אני אמרתי, אני לא אוהב לפקוט, אני שונא את זה, אני לא בוכה חלילה, אני שמח, ואני מודה על כל שבוכה, על כל טיפה, ואני יודע שהוא זנו פרנס והוא יביא. אני רוצה להגיד לכם, שלכם תהיה זכות. הכסף אלינו יגיע בסוף. השאלה אם לך יש זכות לעזור. רבותיי, אני מבקש מכולם, לדאוג להעביר את זכר מחצי שקל, תמות מחצי שקל, להגיד לא רק על עצמכם, לדבר עם האחים, עם האחיות, עם הדודים, עם הקרובים, עם החברים בעבודה. חבר'ה, תנו לי את המחצית השקל. תעבור, יש אנשים חילונים, לא יודעים. זכה אותם, רבותיי, מחצית השקל, זה לכפר על נפשותיכם, זה פודה אדם מצרות צרורות. אם הייתם יודעים מה כתוב על זה, זה פודה אנשים מצרות, ממחלות. רבותיי, ב-36 שקלים לנפש, אפשר להציל אנשים. אתה בא לעבודה, תגיד לאנשים, באים לקנות. רוי, באים לקנות, תגיד לו, הלו, זכר, מחצית שקל קופה, 33 שקלים, מי שרוצה, תעזור לישיבה של הרב זר. שימו, תגיד לעצמך, אם אני לא אעשה, לא יהיה. אז ההוא יביא, והוא יביא, פתאום תראו רבותיי, שפרוטה לפרוטה מצטרפת לחשבון גדול, ואנחנו פוזרים לתורה. וזה מה שכתוב בהלכה, שצריך לתת את זה למקום של תורה, בזמן של בית מקדש. אז כל אחד מאיתנו ירגיש אחריות ויעשה. אותו דבר לגבי הוראות קבע. לדאוג, הלו, אתה חבר, אח שלי, פה, תעזור. תעזור לי להחזיק את הישיבה, תעזור לבנות את הבניין. זו זכות גדולה.